הרבה דיבור למה הרמב״ם הלכות הלל מצא נכון לכתוב דווקא בחג החנוכה, ובאמת למעט סוכות, לכאורה החג היחיד שאומרים הלל שלם ברכה, רק בחנוכה אומרים הלל שלם בברכה. מדוע? ומה זה מלמד אותנו על חנוכה? מרן בגבורות השם, דרך הדברים על הלל המצרי, מדבר על הגמרא בפסחים, למה תקנו לומר דווקא הלל המצרי ולא הלל הגדול, עוד אולי שם כיתוב. בפועל בהגדה של פסח אנחנו אומרים גם וגם, אבל כאן הגדרת הלל שאומרים בהגדה זה הלל המצרי. יציאת מצרים. אומר המהר"ל שההלל, סיבת הקנתו היא בימים או בזמנים שמתגלה מדרגה של הנס, מדרגה של מעל הטבע, אותה מדרגה שהתגלתה ביציאת מצרים. אלה הימים שבהם אנחנו אומרים הלל שלם. זה מובן למה בליל הסדר, ביום הראשון של פסח אומרים הלל שלם. מובן אפילו בחג הסוכות, 8 ימים. מעלתה מיוחדת של ישראל ברגלים. וגם יש תוספת בכל יום, כתובים בסוכות קורבנות חדשים, אז התחדשות של הקורבנות, התחדשות של המדרגה האלוקית, וגם שמחת תורה. אבל למה חנוכה? מה המדרגה האלוקית המיוחדת שהתגלתה בחנוכה שמחייבת אותנו אמירת הלל שלם? נגיד את הדברים בקצרה. המושג נס, נס חנוכה, נס הנסים בהיסטוריה שלנו זה קריאת ים סוף, והוא נס שעומד לכאורה בהפך הגמור לחנוכה. כל נס, לפי הגדרתו של המהר"ל, הוא נשמת הטבע. קריאת ים סוף, היו לנו 3 שלבים. התחלה היה מצב של ים, טבע. התחלנו משה רבנו מקהל הים, והמים נהפכו ליבשה. קרה הנס, הים נבקע. שלב שני, המים נבחו למוצק. שלב שלישי, שרבנו שוב כעל הים, וישור הים לפנות בוקר ואיתנו, אומרים חז"ל במדרש, כל טיפה וטיפה חזרה למקומה. נס אדיר. בשני מימדים. קודם כל בממד הטבעי הפשוט. מיליארדים של טיפות, כל טיפה חזרה למקומה. לא היה שום הכר לנס של הבקיעה בים אחרי שהנס נגמר. אז קודם כל ברמה הטבעית הפשוטה. אבל, אומרים לנו חז"ל, יש פה עומק גדול יותר. מה הכוונה שכל טיפה וטיפה חזרה למקומה? שלא היה היכר בטבע שהיה בו נס. אומר המהר"ל בהקדמה השנייה לגבורות השם, הנס הוא לא צורר את הטבע, כמו שלפעמים נראה לנו חס ושלום. הנס הוא נשמת הטבע. הנס הוא משדרג את הטבע. הים אחרי קריאת ים סוף זה ים אחר. זה לא ים טבעי, זה ים ניסי. זה נס. זה טבע שהנס שולט בו. מנהיג אותו. מוביל אותו. איך אומר המהר"ל? הנס ביחס לטבע, כאילו עולם הטבע, מדין כסדרה, עולם כמנהגו נוהג, ואז העולם, הוא יכול להגיד, אני ואפסי עוד, כוחי ועוצם עדי לשכוח. אז לפעמים אלוקים יתברך, פותח איזה חלון מלמעלה ומנופף לטבע, ואומר לו, היי, אל תשכח אותי. כן? אל תשכח אותי לא רק שאני קיים, אלא שאני הנשמה שלך. זה בעצם המהות של קריאת ים סוף. אבל זה יריית הפתיחה. שקדוש ברוך הוא היה דומיננטי, הוא היה אקטיבי, ואנחנו היינו פסיביים. הנס נעשה בנו. בחנוכה, שזה חורבן, אחרי חורבן בית ראשון, אז בית שני, זה ההפך. זה שיא הנס.
אנחנו הרמנו את נס המרד, מתתיהו הרים את נס המרד, יהודה פתח במלחמה, ואז הקדוש ברוך הוא הצטרף לסייעת דשמיים, מסרת רבים בעתים פנים מהתורים וכו'. אחרי זה גם בבית המקדש, 8 ימים לקח להכין שמן טהור, יהודה התעקש, לא, למרות שמותר להדליק בשמן טמא, בדיעבד, בשעת הדוחק. יהודה אמר, נלחמנו על הטהרה, אנחנו נדליק בטהרה, והשמן ישר בעיניו יעשה, והדליקו. וכד שהספיק ליום אחד, ונעשה בונס, והדליקו ממנו 8 ימים. כלומר, בניגוד לקריאת ים סוף, שיד השם הייתה דומיננטית, והיא פעלה בנו, בחנוכה, גמר הנס, שאוכל בטבע, מתחיל מזה שהטבע מתעורר, והקדוש ברוך הוא, מתוך ההתעוררות הטבעית, מתעוררות דלתתא שלנו, הנס מצטרף אלינו. גם במלחמה וגם בהדלקת הנרות במקדש. יש רוקח מאוד מעניין, ראיתי מישהו מביא אותו, שאומר שבראשת המנורה אין סמך, אין סתרה אחר. אין מקום לשטן לקטרג איפה שמאירה המנורה. וזה, וגם בפרשת המנורה שמובד בזכריה, גם אותו בהפטרה בשבת הקרובה בעזרת השם, שם לא רק שאין סמך, גם אין פה. סתום פיו של המקטרג. כך אומר הרוקח. ולמדנו שהשטן נמצא רק איפה שהחומר והטבע שולט. אבל אם אנחנו לא מדליקים נר בחנוכה, אלא אנחנו מדליקים נר חנוכה, נר שהוא כבר דולק, אנחנו הופכים את עצמנו להיות כלים לנר הזה, אז אנחנו בעצמנו הופכים להיות נרות חנוכה, וכמו שאז צל עושים לאבותינו יעשה לנו בזמן הזה, בעזרת השם, תוך שאנחנו נתאמץ ונפעל, כבודה של תורה, כבודה של ארץ ישראל ועם ישראל, וארץ ישראל, נזכה שיעשה בנו נס, ואנחנו נהיה נר חנוכה, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו בסייעתא דשמיא. אבל בשביל זה, אומר השפת אמת, אדם צריך להיות בנס, הוא צריך להיות מושפל תחת הגשמיות, להשתלט על הגשמיות בקרבו, להתרומם למדרגת הנס בקרבו, ואז הוא זוכה להיות נר חנוכה שעשית רע אחרה אינה שולטת בו. רק נסיים בתקנה של חז"ל, שלא תקנו בחנוכה סעודה, לא תקנו. הסברה פשוט שנובע בפוסקים, כי בפורים שהיה גזירה על הגוף, תקנו גם משתה ושמחה. חנוכה שהגזירה הייתה על הרוח, אז לא תקנו. אבל מרן הרב בן היה מסביר שלכאורה כן היה מקום לתקן משתה. הוא אומר, למה לא תקנו? כי אז היה חשש שהתקנה לא עלינו עדיין יכולה להפך לרועץ. כי אם היו מתקנים גם משתה ושמחה, אז היינו חז ושלום עלולים בטעות להעתיק מיוון כל הצד של משתה והעוללות. מסי ושוט, לא משנה. לגופו של עניין, לא תקנו בחנוכה סעודה. אבל אם עושים סעודות, הם, אומר הרי, מה הם הופכים להיות סעודות של מצווה, הם מזכירים בהם דברי תורה והלל ושבח להשם. אז אנחנו כן נוהגים לעשות סעודות בחנוכה, אבל לא כי חז"ל תקנו, אלא כי אנחנו עושים. ואנחנו אומרים בהם דברי תורה שירה ותשבחות, ועל ידי כך מרוממים את הטבע למדרגת הנס. חנוכה שמח.